את האמירה שלה בעצם לחמש אצבעות של אחרים שירים אותה, אבל זה היא קובעת. היא תיתן את ההוראה ואז חמש אצבעות ירים אותה באוויר. כל אחד ירים חמש אצבעות וירים אותה. עכשיו אני צריך ככה, אצבע אחת זה יואב, כי אני צריך בטוח שיתפוס אותה. אני אהיה האצבע השנייה. אלון, גם זה בטוח. אלון, אצבע. מאוד בטוח. גיל, אצבע. רבי. אתה בינתיים תסתכל בפעם הבאה. הוא מצלם. סתיו, את רוצה? יש לך תפקיד. והאצבע החמישית. ניר? אוקיי, עכשיו שימו לב מה אנחנו עושים. מה זה, רק דברים? מה? אני רוצה על בטוח, אני רוצה על בטוח, אני אוהב להצליח, אז אני לוקח לעצמי את המארג'ין שלי. ואחר כך אנחנו נבדוק את זה, יכול להיות שאנחנו ניקח אליפות של נשים, ניקח את הנבחרת של נשים, ונראה, אולי נעשה את זה עוד פעם, בסדר? בינתיים אני לא ראיתי גם מתנדבות נשים, אז זה לא שאמרת לי מישהו. לא חשוב, אני נותן אפשרות. אני מצלמת, אני לא יכולה. אני נותן אפשרות, אוקיי? אז שימו לב. באמת, אני מבקש, רק, את זוכרת מה התפקיד שלך? בסטייל שאני... שאני נותן לך סימן. כאשר אני אגיד לך, את תגידי, עכשיו אני עולה לאוויר, עם חמש אצבעות, ואז זה מה שיקרה. כשאת תתני את ההוראה, זה מה שיקרה. אז שימו לב, אני נותן הנחיות לחמשת המתנדבים. אנחנו מתמקדים כרגע בתרגיל חמש אצבעות, לאחר מכן ננסה את שיטת העשר. עכשיו, את, אצבע אחת שלי תהיה פה, אוקיי? את צריכה להתקדם קצת קדימה, עוד קצת. אצבע אחת תהיה פה, אצבע שלך שנייה פה. האצבע צריכה להיות בצורה הזאת, חברים, כולנו, כל המתנדבים, ישר, וכל אחד ישים. האצבע שלך, אתה רואה פה, אתה יודע מה, אתה תהיה פה למעלה. אתה תהיה למעלה, בסדר? ככה, כל כך הרבה בנים נבים בה. עכשיו, שימו לב, האצבע אחת תהיה פה, והאצבע אחת תהיה פה. יש עוד אחד. עוד מעט, עוד מעט. נשארה עוד אצבע. יש למישהו ניחוש איפה תהיה אצבע נוספת? פה. לא, האצבע נוספת, גיל, פה. בסנטר, בבא. מתחת לסנטר, אוקיי. עכשיו שימו לב, כאשר שחר אומרת את המשפט, אנחנו חייבים לעשות בבת אחת ביחד הרמה באוויר, בסדר? לא לחשוש, זה מצליח אם אנחנו עושים את זה בבת אחת. אם לא ילך פעם ראשונה, נעשה פעם אחת. עכשיו שאני עוזר ביחד עם שחר, שאני מוריד את היד, כולנו מרימים. עכשיו תגידי את המשפט בכל רם. אני עולה לאוויר עם חמש אצבעות עכשיו. אני עולה לאוויר עם חמש אצבעות עכשיו. עלה. כל הכבוד שחר, אמרתי שאת קוסמת. עם 10 אצבעות את רשאית. לא, עכשיו אותי. מה לשחר זה לא קונס? אני עולה לאוויר בחמש אצבעות עכשיו. חמישה גברים מרימים אותי. עכשיו זה לא ילך כי... לא, עכשיו זה לא מריכוז. לא יהיה לנו ריכוז. אין לי סנטר. ממבי, אל תמציא. עכשיו אני עולה. לא, עכשיו זה בסוף, עכשיו זה... עכשיו, ואז אנחנו עולים. אנחנו צריכים את העכשיו. אני עולה על אוויר בחמש אצבעות עכשיו. או וואו וואו. גדול. עלי, עלי שלו. אוי, זה יופי. אוקיי, רוצים תרגיל הבא? לא. שאתה רוצה, בוא נראה לי אותם שזה עובד, יאללה. אתה מגיע לך, יאללה. בוא נעשה לי יותר אחד. אבל אתה אומר את המשפט, בלי המשפט זה לא עובד. מה אתה אומר? אתה, מה אתה אומר? עכשיו מורים את עצמי שבע אצבעות עכשיו. שבע, מי נתן לו עכשיו? לא, לא, יותם. אל תשכח, נגיד לנו עכשיו. תן הוראה, עכשיו אתה עולה למעלה. שלוש, ארבע, ו... עכשיו! עכשיו! טוב, מה עושים מכאן? אה...
אולי אני שואל אותי ככה. תקעתי. יואנו, אבל איזה רעיון היה לך של החבלים? נדיר. לא ידעתי שהם כזה ישרוכו כל כך ארוך. אה, מי יוריד את זה? אני לא יודע, אבל אני אצלם אתכם. מי ויתר על החוף? אני יכול לתת. אני חזר, תודה. תתרגזו. אתה רוצה עזרה? לא. צריך ריצות. מין, אתה מכיר? לא. לא. אולי אם אני אעביר רגע לשם ואז גם תעביר רגע תראה את הצד אין קטפון תן לה רגע עד שתראה גם כשתראה שאני מפתר את זה יהיה קשה לקלוט בפרקן עכשיו אתה נכנס עכשיו מאיפה אני עובד אתה סתם יישאר מאחורי לא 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 איזה חברי נעדות לא מתוך הזה תביא את הרגע שניכם תקפצו ותספרו עד שלוש באוויר. ועשר בחמש אצבעות. חשת. כן, צריך להיות משהו בלי כוח, ואיך הוא ש... משהו פסוק, שלום. אני אוריד לכם את ה... צריך להיות הדבר הכי פשוט בעולם. אני אגיד לכם את המוטיבה, שימו לב באיזה מצב אתם נמצאים, תראו באיזה אבסורד אתם מאמינים שאתם יכולים לעשות, שימו לב, אתם נמצאים כרגע במצב כזה, איך שאני לא אעשה, איך שאני לא אעשה, איך אני יוצא מדבר כזה, יש היגיון פה? נו, חייב להיות דרך אם אתה תעשה ככה, אבל... יש! קודם כל, תודה על האמון שאתה רוכש לי. שאני אתן לך לעזור את הפתרון. אולי אם אתה תעבור מאחורי, ואז אני אעבור מאחורי שלך. לא, לא לפתור, ממש כאילו לא. כן. לעזור לכם? צריך להיות איזושהי פרצה. תחשבו? כן. יופי. אבל מה שאתם חושבים בימין, תעשו בשמאל. תודה רבה, מאוד עוזר. הם משתדלים לא לעזור. אסור להוציא מהיד שלי, נכון? זה כאילו מחובה. כן, כאילו מחובר, כאילו זה... אני לא יכולה נגיד... רגע, רוצה לחשוב על משהו. תגידי. זה לא כאילו מחובר. זה חייב להיות על יד של מישהו, שחייב להיות על יד שלי ולא לתת מהיד שלי. כאילו, אני יכול להעביר את שלי אליה ישר. אם אתה הוצאת את זה, זה לא הגיוני. לא,
אסור להוציא את זה החוצה, אסור להוציא דבר כזה. לא, אם זה נשאר על יד. כן. יד שלך, זה יד שלך? מה את רוצה להכי? יש לך פרוטזה ויש לו פרוטזה מחליפים? אין. אין מצב. זה אזיקים, רבותיי, זה אזיקים. את רוצה לראות איך אני פותח את זה, אני מחליף אותו ואני פותח את זה בשתי שניות? חכים שם כאילו נסתף ככה. אז נהיה עם אגב לזה. תחזרו למצב שהייתם לפני רגע. איך ככה? איך? תכניס כאילו, תכשחיל את היד. רק את היד. סתיו, לא, אני לא יודע. תנסי לעלות הרגל שלך דרך. אז אני סתם אהיה מסובכת. יפה. תנסה לעבור אתה אולי עם הרגל דרך הזה. שלה או שלי? ככה גם? עכשיו תנסו לו, תתקופ...